האמת. אומר הרב אורי זוהר, הבן שלך חזר בשלוש לפנות בוקר, ארבע לפנות בוקר, חמש לפנות בוקר. חזר הביתה. לפני שאתה הולך לישון, אתה יודע שהוא מגיע בארבע בוקר, שים לו שתי עוגיות על השולחן, תכתבי לו, אמא, ככה תכתוב לו. בני, אני אוהבת אותך. מישהו סיפר לי, אתם חייבים לראות את, את הקטע הזה של הרב אידלשטיין, הרב גרשון אידלשטיין, השם שמור אותו. איך הוא על כל דבר אומר, הילד שלך נהיה ככה, מה לעשות? על כל דבר הוא אומר, לא, אסור. לפני עיוור לא תיתן מכשול. הוא מעשן בבית, להגיד לו משהו. לא, לפני עיוור לא תיתן מכשול. הבת שלי, בקשת כסף לקנות בגדים לא, בגדים לא צלעים, לתת לה? כן, לתת לה. מה לתת? לתת לה. מה, לפני עיוור לא תיתן מכשול. שמעו גדולי דור מה מדברים. שמעו. שאל אחד פושט מה יגיד לך, מה פתאום? תדקור אותה. שוגעי. שידפק להם המוח. אני לא צוחק אתכם, הם בכלל לא מסתכלים על העולם נכון, משוגעים לגמרי. הם איבדו כל פרופורציה אפשרית. מה זה נקרא? תורה, זה לא תורה, זה טמטום, זה טיפשות. פגשתי מישהו, זה חתן של אחי, גבריאל מזוז קוראים לו, הרב גבריאל מזוז, אז הוא סיפר לי. דיברנו על זה, היינו בחתונה של בן אחותי, אז דיברנו על זה, אז פה ושם. אז הוא אומר לי, תשמעו מה זה, אימא אחת, חרדים, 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 הבן שלהם, צלל. הלך הזכיר דירה וחי עם כמה בחורות בתוך דירה. תוהו ובוהו. הגיע יום שישי, תשמעו את החוצפן הזה. הוא נמצא עם החברות שלו. הוא אומר, וואלה, איך אני אהיה בשבת בלי הדגים של אימא, בלי זה? התקשר אליה, אומר לה, אימא, פה עם החברות שלי, אתה יכולה לבוא לעשות לנו דגים? בטח! האימא באה. בשלה לו דגים, עשתה לו חמי, עשתה לו הכל. נשקע אותו, אמרו לו, כפרה עליך, הבן שלי, אם תגעגעת אליך. אני מבינה שאתה פה. תשמור על עצמך. ועלך. אתם יודעים מה קרה? הילד הזה החזיק עוד חודש בבית הזה, חזר הביתה וחזר בתשובה. תראו לכם שאתה אומרת לו, אני אבשל לך אוכל! חזיר תאכל! אתה הולך ככה, עם פריצות, תאכל חזיר, תאכל ציאנית, תאכל, תמות! אנחנו נעשה, אנחנו אפילו לא נשב עליך שבעה, אתם מכירים את המשוגעים האלה? מאיפה בא כל השטויות האלה? זה תורה? זה לא תורה. שתדעו לכם, זה לא תורה. אלה הורים שישפו בגיהנום לפני הילדים שלהם. אני מודיע לכם את זה חגיגית. כי הם ריחקו את הבן שלהם. הם במו ידיהם, נדי נשים רחמניות, שכביכול מרחמות ואוהבות את השם, בישלו ילדיהן, בידיים שלהם בישלו את הילדים שלהם. זה לא הדרך.